שלום לכם. אנחנו במשדר מיוחד בעקבות ירי בדקות האחרונות לעבר עוטף עזה, גם לעבר סדרות, גם לעבר המועצה האזורית אשכול. על פי דיווחים שמגיעים מתושבים בסדרות, נשמע פיצוץ, ככל הנראה יירוט של הרקטה ששוגרה מרצועת עזה לעבר שטח ישראל. כל זה קורה במהלך תקיפה של צה"ל ברצועה, סמוך לשעה 2:30 לפנות בוקר, באה התגובה של צה"ל לירי הרקטה אמש לעבר סדרות, רקטה אחת שיורתה על ידי מערכת כיפת ברזל. מטוסי קרב של חיל האוויר תוקפים כמה יעדים של חמאס בצפון רצועת עזה. על פי הדיווחים מעזה, מדובר בלפחות שני יעדים של צה"ל תוקף בדקות האחרונות ברצועת עזה, ובערך 8 דקות אחרי תחילת התקיפה הזאת של צה"ל ברצועת עזה, באה התגובה מעזה לישראל, כשבשטח הישראלי נשמעה התרעת צבע אדום גם במועצה האזורית אשכול, גם בסדרות. לפחות בשלב הזה אין דיווח על נפגעים בגוף או נזק כתוצאה מהירי. ומהבדיקה הראשונית, ונסייג ונאמר ראשונית כי הפרטים עדיין נמצאים בבדיקה, רקטה אחת התפוצצה בשטח פתוח במועצה האזורית אשכול, וכאמור רקטה נוספת ששוגרה לעבר העיר סדרות יורתה בהצלחה על ידי מערכת כיפת ברזל. וכל זה קורה כאמור בעקבות הירי אתמול בשעות הערב באמצע היום לעבר העיר סדרות, כאשר רקטה אחת שוגרה מהרצועה ויורתה על ידי מערכת כיפת ברזל. אבל הירי הזה תופס את התושבים לא מוכנים. זה קורה באמצע ההזכרה לזכרה של אלה אבקסיס, שנהרגה לפני 18 שנה כתוצאה מפגיעה של רקטה. אלה באותו יום הגנה על אחיה בגופה, ספגה את רסיסי הרקטה ונהרגה. אתמול בשעה שהתקיימה ההזכרה נשמעה התרעת הצבע האדום. התושבים המבועלים, בני המשפחה שהיו במקום, תפסו מחסה. גם במקרה הזה צריך לומר לא היו נפגעים בגוף, אבל זה גרם לבעלה גדולה מאוד, והיה ברור שמאותו הרגע תגיע התגובה. הירי הזה אגב בוצע לפחות על פי הפלסטינים בגלל הפגיעה בתנאי האסירים הביטחוניים בכלא של בשטח בישראל. גם אתמול בשעות הבוקר המוקדמות יוצאת הודעה של אחת האסירות, הודעה מוקלטת על כך שפגעו להם בתנאים. היא מבקשת מהעזתים, מחמאס, מהג'יהאד האיסלאמי, לפעול לשחרורם. ואכן כשמבוצע השיגור הזה של הרקטה בתגובה למצב של האסירות הפלסטיניות, גם נכתב על הרקטות האלה שעושים זאת למען אותם אסירות. עד האסירות הם כותבים על הרקטה ששוגרה לשטח ישראל. כאמור, מאותו רגע היה ברור שישראל, כמו אחרי כל אירוע כזה, תגיב על הירי לעבר שטח ישראל. ואכן, לפני בערך כ-20 דקות, אולי חצי שעה, באה התגובה כאשר מטוסי קרב של צה"ל תוקפים ברצועה. כאמור, התקיפה הזאת נמשכת גם בשעה זו, עדיין לא הסתיימה, וסביר מאוד להניח שתתרחב לאחר שבמהלך התקיפה נשמעת התרעת צבע אדום בעיר סדרות, גם דיווח על ירי לעבר המועצה האזורית אשכול, ועל פי הדיווח גם נפילה בשטח פתוח. נכון לעכשיו אנחנו מדווחים כאמור התרעת צבע אדום שנשמעה בשעה 2:49, ממש לפני 3 דקות, במועצה האזורית אשכול בבארי. עוד לפני זה כאמור רקטה ששוגרה לעבר העיר סדרות. כלומר, כמו שראינו ביום שישי האחרון, בסוף השבוע האחרון, גם במקרה הזה אנחנו רואים שהחמאס והג'יהאד האיסלאמי יורים לעבר שטח ישראל בזמן שצה"ל תוקף ברצועה. נזכיר שהם איימו בסבב הקודם בשבוע שעבר שהם יגיבו על כל תקיפה של צה"ל ברצועה, אותו פינג פונג מוכר שבמהלכו על כל תקיפה של צה"ל באה תגובה של החמאס והג'יהאד האיסלאמי מהרצועה. וזה מה שקורה ממש בדקות האלה בזמן שאנחנו מדווחים. צבע אדום שנשמע במועצה האזורית אשכול, צבע אדום שנשמע בבארי, כלומר שוב ניסיון לראות תוך כדי פעולה של צה"ל ברצועת עזה. וכאמור צה"ל ממשיך ותוקף, תקיפה שתוכננה אולי ל2-3 יעדים בתחילת האירוע הזה. לא ברור אם צה"ל יסתפק בכך או שירחיב את התקיפה שלו עכשיו בעקבות הירי הרקטי לעבר שטח ישראל. כמו בכל אירוע מהסוג הזה, אין הנחיות מיוחדות לתושבים, אבל התושבים הלילה הזה בעוטף עזה מעבירים את הלילה בתוך המרחבים המוגנים, מתוך הבנה שהאירוע הזה עלול להסתכל
מסלים. אז ננסה לעשות סיכום של האירועים בחצי השעה האחרונה, קצת אחרי השעה, אולי קצת לפני השעה 2:30 לפנות בוקר. צהל מתחיל את התקיפה שלו ברצועת עזה בתגובה לירי הרקטי אתמול בערב לעבר סדרות. מטוסי קרב של צהל מתחילים בתקיפה בצפון הרצועה. זמן קצר לאחר מכן, פחות משמונה דקות לאחר מכן, נשמעת התרעת צבע אדום בסדרות. על פי הדיווחים עדיין לא מאומתים, צריך לומר, על ידי דובר צהל, רקטה אחת שסוגרה לפחות אחת, ומערכת כיפת ברזל מיירטת את הרקטה הזאת. זה דיווח של תושבים בסדרות ששומעים את הפיצוץ, רואים את הירות של כיפת ברזל. עוברות עוד כמה דקות ועדיין תוך כדי התקיפה של צהל ברצועה נשמעת שוב התרעת הצבע האדום, הפעם בבארי במועצה האזורית שקול. על פי הדיווחים משם, שוב דיווחים ראשוניים, נשמע פיצוץ ככל הנראה נפילה בשטח פתוח. אז זה נכון לעכשיו, שתי רקטות ששוגרו מרצועת עזה לעבר שטח ישראל, התרעות צבע אדום שנשמעו גם במועצה האזורית אשכול, גם בעיר סדרות, ובמקביל נמשכת כל העת התקיפה של צה"ל ברצועה, כאשר מטוסי קרב של צה"ל תוקפים כמה יעדים, גם של החמאס, גם של הג'יהאד האיסלאמי ברצועת עזה. התושבים בעוטף בשעות האלה נמצאים בתוך המרחבים המוגנים, למרות שאין הנחיה מפורשת לכך, ואני מניח שבמהלך הלילה הזה או לפנות בוקר תעשה הערכת מצב נוספת, איך התושבים צריכים להתנהג, האם הלימודים יתקיימו מחר בבוקר כרגיל, כל זה בהמשך. אבל כאמור, גם בשעה זו התקיפה של צה"ל נמשכת. רק נדגיש, עד לרגע זה אין דיווחים על נפגעים בגוף או נזק כתוצאה מהירי. מטבע הדברים, לא מעט נפגעי חרדה בלילה כזה. אנחנו כמובן נוסיף ונעדכן לאורך כל הלילה ככל שנצטרך. בינתיים נגיד לכם לילה טוב ושקט. לילה טוב לכם, אנחנו ממשיכים בעדכונים השוטפים שלנו לאורך הלילה בעקבות הירי הרקטי לעבר שטח ישראל. בפעם השלישית במהלך השעה האחרונה, צבע אדום שנשמע ביישובים בעוטף עזה, תחילה בעיר סדרות, לאחר מכן במועצה האזורית אשכול, וממש לפני זמן קצר התרעת צבע אדום שנשמעת בקיבוץ כפר עזה שבמועצה האזורית שער הנגב. לפחות עד כמה שאנחנו מצליחים להבין, שתי הרקטות ששוגרו גם לסדרות, גם למועצה האזורית אשכול, התפוצצו ככל הנראה בשטח פתוח. אין דיווח על נפגעים בגוף או נזק כתוצאה מהירי הזה. הרקטה הנוספת ששוגרה לעבר המועצה האזורית שער הנגב, גם במקרה הזה נשמע פיצוץ, ועכשיו בודקים בצהל האם אכן מדובר בירי אמת. רקטה נוספת ששוגרה, כל זה קורה במהלך תקיפות של צהל ברצועה, וממש בדקות האלה הודעה של דובר צהל, הודעה רשמית על התקיפה של צהל ברצועת עזה. מטוסי קרב תקפו הלילה אתר ייצור ואחסנת חומרי גלם המשמש את מערך הייצור הרקטי של ארגון הטרור חמאס, ואתר לייצור אמצעי לחימה הממוקמים שניהם במרכז רצועת עזה. צריך לומר, זאת הודעה על התקיפה של צה"ל עד לרגע זה. לא בטוח שהתקיפה הזאת הסתיימה, בטח כשאנחנו רואים שהירי לעבר שטח ישראל נמשך. שמענו את חמאס ואת הג'יהאד האיסלאמי מאיימים בשבוע שעבר אחרי המטח של 7 רקטות לעבר שטח ישראל, על כך שהם יגיבו על כל ירי שיתבצע לעבר רצועת עזה, כל תקיפה ברצועת עזה. ואכן אנחנו רואים במהלך הלילה הזה 3 פעמים נשמעת התרעת צבע אדום בתוך כשעה במהלך התקיפות של צה"ל ברצועה, אותו פינג פונג שהתושבים בעוטף מאוד מאוד מתקשים לעמוד בו. הירי הזה והתקיפות של צה"ל ברצועה באים בעקבות הירי אתמול בשעות אחר הצהריים בשעה 5:30, ירי שבוצע לעבר העיר סדרות. לטענת
חמאס והג'יהאד האיסלאמי. הירי הזה בא כמחאה על התנאים של האסירים והאסירות הביטחוניים בבתי הכלא בישראל. כזכור, אתמול בשעות הבוקר נשלחת הודעה מבית כלא בישראל, מבית כלא ביטחוני בישראל, של אסירה פלסטינית שמתלוננת על היחס כלפיהם, על התנאים שהורעו לטענתה בכלא, ומבקשת מהג'יהאד האיסלאמי והחמאס להתערב, להביע איזושהי מחאה. ואכן ראינו בשעות הערב, השעה 5:30, את הירי. זמן קצר לאחר מכן גם ראינו תמונות של הרקטה ששוגרה, ועליה הכיתוב למען האסירות, עד האסירות, נכתב על הרקטה הזאת ששוגרה לעבר שטח ישראל. כאמור, רקטה אחת שיורתה אז בהצלחה על ידי מערכת כיפת ברזל. התגובה כאמור הגיעה בערך בשעה 2:30 לפנות בוקר, כאשר צה"ל תוקף ברצועת עזה. מטוסי קרב של צה"ל תקפו כאמור אתר ייצור ושימור והחסנת אמצעי לחימה של חמאס ברצועת עזה, ובמהלך התקיפה הזאת כאמור צבע אדום שנשמע 3 פעמים, גם בסדרות, גם במועצה האזורית אשכול, גם במועצה האזורית שער הנגב. אין דיווח על נפגעים בגוף, אבל מטבע הדברים, אחרי כל ירי כזה, יש לא מעט נפגעי חרדה. בכלל צריך לומר, התושבים בעוטף עזה למודי הניסיון מבינים היטב שלמרות שלא היו הנחיות מיוחדות של צה"ל, את הלילה הזה רצוי, עדיף להעביר במרחבים המוגנים, וזה מה שעושים רוב התושבים, לפחות הילדים מעבירים את הלילה הזה במרחבים המוגנים. נזכיר שאתמול הירי שמתבצע באמצע היום, ב5:30 אחר הצהריים, מתבצע בזמן אזכרה של אלה בקסיס, זכרה לברכה, שנהרגה מפגיעה של רקטה לפני 18 שנה כשגוננה בגופה על אחיה. ממש תוך כדי ההזכרה נשמעת התרעת צבע אדום. התושבים, בני המשפחה שהגיעו למקום, תופסים מחסה. גם באירוע הזה לא היו נפגעים בגוף. נסכם את הפרטים עד לרגע זה. אנחנו מדברים על תקיפה של צה"ל שבמהלכה נשמעות התרעות צבע אדום כמה פעמים, למעשה 3 פעמים. זה מתחיל בשעה 2:30 לפנות בוקר, כאשר צה"ל תוקף ברצועת עזה. מטוסי קרב של צה"ל תוקפים כמה יעדים של חמאס ברצועת עזה, אתרים לייצור אמצעי לחימה, ייצור אמצעים של רקטות. ולאחר מכן, בערך 8 דקות לאחר מכן, באה התגובה על התקיפה של צה"ל. צבע אדום נשמע בסדרות, ככל הנראה רקטה אחת שהתפוצצה בשטח פתוח. התקיפה של צה"ל נמשכת, ואז באה תגובה נוספת, הפעם צבע אדום שנשמע במועצה האזורית אשכול בקיבוץ בארי, וזמן קצר לאחר מכן מדווחים על רקטה אחת שהתפוצצה גם במקרה הזה בשטח פתוח. זה לא נגמר, צה"ל תוקף שוב, הפעם במרכז רצועת עזה, וכמו שהבטיחו בחמאס ובג'יהאד האיסלאמי, באה תגובה גם לירי הזה, לפחות התרעת צבע אדום שנשמעה בקיבוץ כפר עזה שבמועצה האזורית שער הנגב. עד לרגע זה צריך לומר, אין עדכון על נפילה או יירוט של הרקטה הזאת, אבל גם במקרה הזה אין דיווח על נפגעים בגוף. ולמעשה, מה שאנחנו רואים עכשיו זה מה שראינו גם בשבוע שעבר בסבב ההסלמה הקצר הקודם שהיה כאן, תוך כדי התקיפות של צה"ל, ירי לעבר שטח ישראל, רקטות ששוגרו. אז היה 7 רקטות, היום עד לרגע זה 3 רקטות ששוגרו לשטח ישראל. ובסך הכל, מאז אתמול בשעה 5:30, 4 פעמים נשמעה התרעת צבע אדום כאן בשדרות וביישובי עוטף עזה. נכון לעכשיו, וזה צריך לומר, נכון לעכשיו, אין הנחיות מיוחדות לתושבים. הלימודים אמורים להתקיים מחר בבוקר כרגיל, ועם זאת צריך להדגיש, לא בטוח שהתקיפות של צה"ל כבר הסתיימו במהלך הלילה הזה. לא מן הנמנע שנראה תקיפה נוספת אחרי הירי לפני זמן קצר לעבר המועצה האזורית שער הנגב. ובכל מקרה, אני מניח שלקראת הבוקר, בערך בשעה 6:00, תעשה הערכת מצב נוספת על ידי צה"ל, ואז יקבלו את ההחלטה האם לקיים שגרה מלאה בעוטף עזה. סביר להניח שזה מה שיקרה, אבל ההחלטה תתקבל מאוחר יותר הבוקר גם לגבי הלימודים. כאמור, תקיפות של לילה, הלילה הזה ברצועת עזה, 3 פעמים התרעת צבע אדום שנשמע, לפחות 2 רקטות שהתפוצצו בשטחים פתוחים, והלילה הזה עוד לא הסתיים. אנחנו כמובן ממשיכים להתעדכן ולעדכן ככל שנצטרך במהלך הלילה הזה.
בינתיים נאחל לכולנו לילה טוב ושקט.